דמיינו רגע משפחה צעירה. לידה שמתחילה בשמחה ומסתיימת בבשורה מטלטלת. תינוק קטן עם צרכים רפואיים מורכבים, והורים שמוצאים את עצמם מול עולם חדש של פחד ושאלות. איפה מתחילים? למי פונים? איך מתמודדים? ברגעים כאלה חשוב לדעת שיש מי שעומד לצדך. עמותת מחוברים, שהוקמה על ידי הרב מאיר קווין, עומדת לצד משפחות שיש להם תינוקות בעלי נכויות, בכל שעה ובכל מקום, בארץ ובעולם. העמותה מעניקה למשפחות מעטפת סיוע מלאה. נופשונים, השאלת ציוד רפואי, השאלת משחקים התפתחותיים, קבוצות תמיכה, ימי כיף למשפחות, ייעוץ ומיצוי זכויות, פרויקט בייביסיטר בבית, שינוע תרופות מהארץ ומהעולם, חלוקת עוגות בבתי חולים, ותמיכה אנושית ברגעים החשובים באמת. אנו פועלים מסביב לשעון, בשיתוף פעולה ייחודי עם עמותות סיוע רבות ועם מאות קהילות יהודיות. כל פעילות העמותה היא בהתנדבות מלאה ומבוססת על תרומות. אנו קוראים לכם לקחת חלק ולהקל על המשפחות ברגעים הקשים ביותר.